אפילו צינון ה-97 פוטים. באמת? וואלה, זה קטני. עכשיו עשיתי... וואו. כן, אבל בוא יודע לך את הקבוצה שלי. בן, סיימת? אני רוצה לראות את זה שלי. קרא את המספר שלי, ואם אתה רוצה לעשות את זה, תרשום אותו. תרשום את המספר שלי, יונתן. רק לי הודעה, תגיד לי מה אתה רוצה. 53? 530? 3334. בסדר, אם אתה רוצה את ה... נו. אם יש מה שאתה צריך, תגיד לי. סבבה. זהו? מה זה לא?